איזה יופי, אבל איבי מתקן, מאבד. בוסטיין. איזה כדור, טל, טל! וואו! איזה דנק ענק! ארבע אישיות לסיום, נעימי הולך עד הסוף מול טל דן, נעימי נחסם על ידי טל דן, חסימה של משחק פה של טל דן, מעיף את הכדור קדימה ללמיין ווילסון, והמשחק הזה הולך להיגמר בניצחון של נס ציונה 89-82, 30 שניות. זה הולך פימה, ואיתה, איזה יופי, זה כמו גול פה. השנייה, שמאלי, חודר שמאלה ולקח. תביא עכשיו בפנים, ארתר יתערב, עכשיו צריך לתת את זה כבר לקורי קאר, דן מקבל, זה קצת קשה, איזה כן, חמש שניות, ארבע, שפירו, כדור הזה בחוץ, אבל בן אדם הוא משלים, וזה יהיה הסך. פשוט טענו, כל החבר'ה של... הנה טל דן כל הדרך, הולך להרים את כל נס ציונה עכשיו. פרחוסקי, יפה, איך הוא מניע את הכדור, לוקח את פרחוסקי לסל, לוקח פה שחקנים. הנה באה החטיפה של נס ציונה, זה טוב, טל דן הולך עד הסוף, דן וסם שתיים, טל דן פסק זמן מיידי של נהריה. דרקוביץ', הופמן עכשיו חוטף את זה. עם שרון בא מתפרצת מאחורי הגב, עוד מסירה לטל דן, איזו מתפרצת נהדרת של נס ציונה, הישר למהלכי המחזור. העלייה, אין הרבה זמן, ראון רמירז נתקע עם הכדור, מוציא את זה עכשיו לדן, שיסיים עם הדן, דן, דן. ווקמן, בלייזר ובקנר, נזכיר בלייזר עם שלוש עבירות, בקנר ווקמן עם שתיים. טל דן פותח את הרבע השלישי עם שתי נקודות, מטייל שם. גם טענות הצעדים מצד ההגנה של חיפה, והצעדים עין וכדור עין, ובאומה נחסם על ידי טל דן. מצד השני גוט מכניס את זה לטל דן, יייץ, אבן יייץ, האקס פקטור של נס ציונה היום. טל דן, תראה את הקלות שהוא מגיע לטבעת, לא להבין. חזק, הוא מחבק אותו. הופמן חופשי בפינה, טל דן מגיע, הוא מסיים. נציון הצחק הנקודות כדי להגיע קצת יותר טוב לקראת הרבע האחרון, זהו טל דן, מחליט לקחת את זה, ומסיים בשתיים, וגם עבירה עליו. בין את הכדור לבין פיצ'ון, ופיצ'ון פה נתן פה, חסם פה בתוך הצבע, ואתה יודע מה? תקר רגע. בראשון לציון שמגיע למאזן דו ספרתי עם 11 וטיים גוט עם ההכנסה לטל דן in your face וגם שושי כדור לטל דן יש סל ושושי כמעט עכשיו עשה את הפאול החמישי על סוף שעון ה-24 טל דן חושב אחרת? שניים, ואף אחד לא מתרגש. והסיפור, טל דן על סוף שעון, עוד עבירה עליו, יש נקודות גם. בריימו רוצה, פאול תוקף. קפלן, דבר אליהם. מה שמפריע לספירופולוס בשש הדקות הראשונות, זה בעיקר, חוץ מהדברים האלה, גם עניין האופנסיב ריבאונד של נס ציונה, אבל כל פעם שמחתיק. היתרון עכשיו נע בין קבוצה לקבוצה, שתי זריקות מוצלחות של אנשי כדיר שמו את היתרון אצל נס ציונה. ביברטולומיאו העביר למכבי תל אביב, וטל דן. תלמול כדיר, מנסה להוציא את זה לברבר, אבל גוט חוטף את זה נהדר, מקפיץ את זה לטל דן. איזה מהלך ענק של גולן גוט. שוב, לפד לגמרי מטייל הסל, הפעם טוקוטו מפריע לו. טל דן, לעידן אלבר, קאמפ סטייל,
יש לטל דן. אלה המהלכים שעושים את טל דן, טל דן. מתקרבים לשתי הדקות האחרונות של המשחק. ג'ואן רמירס נותן לטל דן לשלוש. טל דן לשלוש. זה הזמן. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל